זהו, משה ניצח. ברור. כי יש באמת ויכוח גדול. המצרים זה בית עבדים. מה פירוש בית עבדים? הכל בנוי שם על עבדות, על ניצול, על שיעבוד. כל הפירמידות זה הוכחה על ה... הרי מי אידיוטי בני פירמידה? מה השיגעון? להעביד מאות אלפי אנשים, 10 שנים להקים... אם אתה יכול לשעבד אנשים אחרים, ואתה רוצה לשעבד אותם, ואתה חייב לזה שאתה משעבד אותם, אז אתה בונה פירמידה. אחרת זה סתם שטות. כן? אבל התרבות הזאת של הניצול, היא באוכריהם. אני השם הלוקח אשר רוצתי לך מארץ מצרים, מבית עבדים. מהתרבות הזאת. התרבות הזאת אחר כך גם המשיכה אצל רומא. יש מכתב של סנטור רומאי, שמבקר בארץ ישראל בתקופת בית שני. הוא כותב מכתב, העם הזה הוא סכנה לרומא. אלה הם משחררים עבדים אחרי 6 שנים. אלה, אם אתה פוגע בעבד ורוצאת לו שן, אתה משחרר אותו, אפילו עבד כנעני. זה הפוך מהתרבות הרומית שהיא חיה על שיעבוד וניצול. כל האוניות שלהם, מי משיט אותם? ספנים, עבדים. אתה שובר אותו, יש לך כוח עבודה שהוא משיט את האוניות. אם התרבות היהודית הישראלית תבוא לרומא, הלכה רומא. אז באמת העולם היה מושתת על עבדות וניצול. שנים ארוכות. עבדים באמריקה, איכרים צמיתים ברוסיה, ניצול באירופה. אבל כן, משה ניצח. העולם בסוף פותח את הלב, מבין שזה לא יכול להיות. ומחוקק חוקים בכל העולם, מקצה ועד קצה. לאסור את העבדות. מתי זה קורה? כשנפתחים שערי חוכמה, והעולם מתפכח להבין, לא רק לייצר מכוניות וחלליות, אלא להבין שבית עבדים זה לא רצון השם, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה. ממש, כמו שכתוב, התורה זה חירות. אל תקריא חירות על הלוחות, אלא חירות. דווקא השחרור הוא זה שמאפשר לנו לעבוד את השם באהבה, באמונה, לא מתוך כפייה, מתוך אהבת השם גדולה, מתוך דבקות בהשם, מתוך שמחה בהשם. זאת עבודת השם המעולה. זאת עבודת השם של הגאולה. יהי רצון במהרה בימינו. אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.